אז אני רוצה להציע לכם, או להזמין אתכם, לקחת ייצוגים. ייצוגים, זה כמו שאמרתי, זה כל דבר. זה יכול להיות קרם ידיים, זה יכול להיות, הנה יש לי, זה יכול להיות שפתון, זה יכול להיות המטען של האוזניות, זה יכול להיות שלט, כוס מים, כל דבר שיש לידכם, כי הפעם השתמשתי בשדחן, מחורר וסיכות לשדחן. מה שיש לי לידי והוא זמין, ואנחנו ניקח שלושה ייצוגים, והייצוג הראשון זה אני, הייצוג השני זה הקורונה, והייצוג השלישי זה החוזה שלי עם הקורונה. אוקיי. עכשיו, שמתי אתכם על מיוט, אבל אם יש לכם שאלה תוך כדי, אני מזמינה אתכם לפתוח את המיקרופון. ואני מזמינה אתכם לשים יד על הייצוג הראשון שמייצג אתכם. ומי שבאוטו, אז פשוט תהיי רגע את הייצוג. תוך כדי שאת נוהגת, אנחנו עושות את זה בעדינות. או רק תקשיבי ופשוט תשימי לב לזרימה שעוברת דרכך תוך שאת נוהגת. אז אני מזמינה אתכם לשים יד על אני, על הייצוג שלכם. אתה לקחת איזו נשימה עמוקה, ולשים לב מה עולה. איזה רגשות, איזה מחשבות, אילו דימויים עולים. אומה! אוקיי. ולהרים את היד ולשים את הייצוג של הקורונה. וככה רגע להתבונן. לשים את היד על הייצוג של הקורונה וגם פה לשים לב מה עולה. אלו רגשות, אלה תחושות. מה עובר דרכי? נעים לי, לא נעים לי. ולהרים את היד. ולשים יד על החוזה הנשמתי שלי עם הקורונה. ולשים לב גם פה מה עולה, איזה תחושות, חוויות, רגשות. ומה עובר דרכי תוך כדי שאני מתמקדת בחוזה הנשמתי שלי עם הקורונה. ועכשיו אני מזמינה להרים את היד עוד פעם ולהחזיר לייצוג שמייצג אותי. ולשים לב אם הוא רוצה לזוז, ואם הוא רוצה לזוז, להזיז אותו למקום שמתאים לו יותר. שמרגיש לו יותר בנוח. ולשים לב במקום החדש, אם הוא רוצה לזוז, מה עולה, מה התחושות, מה הרגשות, מה המחשבות, מה עובר דרכי. ולשים לב
ולהרים את היד. ולשים את היד על הקורונה. לראות מה עולה. ואם הקורונה רוצה לזוז, ואם כן להזיז אותה לאן שהיא רוצה לזוז. ובמקום החדש הזה לשים לב מה עולה. מה החוויה? מה התחושה? מה עובר דרכי? ולהרים את היד. ולשים את היד על החוזה שלי עם הקורונה, חוזה הנשמתי. ולשים לב מה הוא רוצה, אם הוא רוצה לזוז או להישאר. ואם הוא רוצה לזוז, אז להזיז אותו. ולשים לב מה עולה במקום החדש. ולהרים את היד. ולחזור לייצוג שמייצג אותי. ולשים לב מה עולה עכשיו, אם הייצוג רוצה לזוז. ואם כן, להזיז ולראות מה עולה במקום החדש. נעים, לא נעים. ולרדת, נוריד את היד. ולשים את היד על הקורונה. ולשים לב מה עולה, ואם הייצוג רוצה לזוז. ואם כן, לאן? ומה התחושה במקום החדש? ולרדת, ולשים את היד על החוזה הנשמתי שלנו, שים לב מה עולה, אם הייצוג רוצה לזוז, ואם כן, מה התחושה במקום החדש, נעים, לא נעים, אם עולים עוד דברים. ולרדת. ולחזור שוב לעני, אנחנו עושות סיבוב אחרון. ובסיבוב הזה אני מזמינה אתכם לשים את היד על עני, ולראות אם הוא נמצא במקום הנכון לו, אופטימלי ביותר עבורו. ואם כן מעולה, תשאירו אותו, ואם לא, אני מזמינה אתכם להזיז אותו למקום האופטימלי ביותר עבורו, גם אם אתם לא מבינות מה זה אומר. וכשהוא במקום האופטימלי ביותר עבורו, מה עולה שם, מה התחושה, איזה מחשבות עולות. ולרדת. ולשים את היד על הקורונה. ולשים לב אם היא נמצאת במקום האופטימלי ביותר עבורה, ואם לא, להזיז אותה למקום האופטימלי ביותר עבורה. ומה התחושה, מה עולה, מה החוויה
במקום הזה שהוא המקום האופטימלי ביותר עבורה. ועוד דבר, איזה מסר יש לה לתת לכם? מה המסר שלה? מה היא רוצה לספר לכם? בשביל מה היא באה אל כל אחת ואחת מאיתנו? ולכל אחת יהיה מסר אחר, סיפור אחר. ואני מזמינה אתכם להרים את היד ולחזור לחוזה. ונשים לב אם החוזה נמצא, אם החוזה הנשמתי עם הקורונה נמצא במקום האופטימלי שלו, ואם לא, להזיז אותו למקום האופטימלי שלו. ולשים לב מה התחושה במקום האופטימלי הזה. וגם פה, מה המסר של החוזה אליכם? ושוב, כל אחת מקבלת מסר אחר, מסר שמתאים לה. מה המסר מהחוזה הנשמתי אל כל אחת ואחת מכן? ואני מזמינה אתכם להרים את היד ולחזור לשים את היד עליכן. וכשאתם שומעות את המסרים גם מהקורונה וגם החוזה הנשמתי שלכם עם הקורונה, שים לב מה החוויה, מה עולה, מה התחושות. ואם הייצוג שלכם רוצה לזוז. ואם הוא זז, מה עולה במקום החדש הזה שהוא נמצא בו? ואני מזמינה אתכן ככה להרים את הידיים, להסתכל על הייצוגים, לשים לב לתחושות, ורגע לתת להם לחלחל בתוככן. ואני מסיימת את ההקלטה ואנחנו נשתף.